אהלן, אהלן ג'מעה. לכל אלה שהתגלו כנשאי קורונה ונשלחו לבידוד במלון הילטון, אז רק לידיעתכם, אתם אולי לא תאמינו, כן תאמינו, אבל לידיעתכם, אתמול בלילה הוציאו משם שני תימנים ושלחו אותם לאשפוז בטיפול נמרץ, בגלל שאחד מעובדי המלון פנה אליהם בצחוק. אמר להם, תשמעו, אתם צריכים לשלם על השהייה שלכם. הלו, חברים שלי התימנים, הם רק צחקו אתכם. זה לא באמת צריך לשלם. כל העולם אין אלכוג'ל, לא יודעים מאיפה להשיג, אבל מה? ברוך השם, יאיר לפיד, השיער שלו נוטף ממנו ג'ל, אין עליו. באמת, כל הכבוד ליאיר שדואג לאלכוג'ל לעצמו, ובחיים הוא לא יסבול מהקורונה. עם ישראל חי, קיים ובועט, מסכנים שני אלה מאושפזים מצב קשה. מזכיר לי, לפני איזה 8 שנים, סיפרתי ככה והייתי רציני ואמרתי, חבר'ה, ממש אני מבקש להתפלל, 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 להתפלל בשביל סעדיה שרעבי בן רחל, ולהתפלל, להתפלל, להתפלל. הוא נפל למשכב, כי הוא גילה שאשתו יצאה לפני 6 שעות עם הכרטיס אשראי ועוד לא חזרה. אני לא אשכח את היום הזה, שאנשים שלחו לי בוואטסאפ, שרק שאמרתי אני מבקש, תתפללו בשביל סעדיה שרעבי בן רחל, ועשיתי את זה כזה רציני, וכולם עזבו את הטלפון ולא התפלל. עכשיו חזרתי מסין, לא להתרגש ממני, זה לא מדבק דרך הטלפון. יאללה, אוהב אתכם, שיהיה רק בשמחות. יאללה, ביי.